אתה רואה הם אנשים, עין שלהם צרה באחרים, עין שלהם רעה על אחרים. אבל איך אומרת הגמרא? מי שאינו צרה ויש בו קינה, הוא תמיד מפסיד. אח מקנה לאח שלו, הוא מפסיד. חבר מקנה לחבר שלו, הוא מפסיד. שותף מקנה בשותף שלו, הוא יפסיד. שכן מקנה לשכן שלו, הוא יפסיד. אומרים רבותינו, היו שלושה בשוק היו. והיו מוכרים אותו מוצר. מה זה היה מוכר? זה היה מוכר. מה זה היה מוכר? גם זה היה מוכר. אומרים רבותינו, ויום אחד מכרו איזה מוצר. כן, לצורך העניין היה מוצר תפוחים. והיה אחד אמר, אני מוריד את התפוחים היום מ-200 ל-190. אני קיבלתי סחורה יפה, מחיר טוב, אני לא צריך גוזמה להרוויח יותר מדי, מה שיש נרוויח. הוריד ל-190, כתב בפרונט של הבסטה, תפוח 190. ככה כתב. טוב, 190. האם ליד השאירו 200. פתאום באו אנשים, רואים זה 200, זה 200, זה 190. אמרו 190, נקנה איפה? 190. פתאום רואים, לא מוכרים חצי יום, יום שלם, ביום השני לא מוכרים. לא הבינו למה כולם באים אליו. זה מוכר כבר יומיים שלושה, זה לא מוכר. לא הבינו, ששאלו אותו, יש לך תפוח, מה יש בתפוח שלא יודע? לא הבינו, פתאום קלטו איזה אחד שמסתכל על התחתית של הבסטה, על השלט, תפוחים ב-190, מתבייתו, ואז הוא אמר לו, 190, אמר לו, 190. ואז הם קלטו שהוא בוחר ב-190. הלכו, הסתכלו, ראו כתוב בשלט, תפוחים ב-190. אמרו לו, היה נוכל. הוא אומר, למה היה נוכל? מה אני רוצה? מורדתי 10 שקל, נו, אז מה מורדתי? מה? תורידו גם אתם. ראו ככה, מה עשו? תפוחים ב-190. פתאום חזרו לקנות מכולם. הוא מה עשה? הוריד ל-180. הם אמרו, ככה הורידו ל-170. אמר, טוב, אני הבנתי אותם, זה היה יהודי חכם. זה לא היה זה טיפש. הוריד ל-100, הם הורידו ל-90. הוריד ל-70, הם הורידו ל-60. הוא הוריד ל-55, הם כתבו 50. הוא שילם להם קנה את כל השחורה. חזר למחור ב-200. לקח ב-50, קנה מהם יותר זול מה שהם קנו. חזר למחור ב-200. זה אומר את התורה. מי שקנאי ותאב בצע, כשרוצה להרוויח הכל, מפסיד הכל. אל תנסה להרוויח הכל. תנסה שכולם ירוויחו תמיד. כי אם תנסה להרוויח הכל ולבד, בסוף אתה תהיה מופסד. תזכרו את זה.